שלום רב לכולם, ערב טוב, בוקר טוב, תלוי מתי אתם רואים את זה. ברוכים הבאים שוב פעם לערוץ שלי, אני רגב, בן וייס, כמו שציינתי בסרטון הקודם. הסרטון הקודם היה סוג של טיפה היכרות ביני לבינכם, הצופים, אם יש לי צופים עכשיו כרגע. ועכשיו החלטתי לעשות בלוג, בלוג ויראלי, ולוג, כמו שקוראים לזה בימינו. הפואנטה של הוולוגים האלה זה לשתף קצת את העולם שלי עם הצופים, אם יש, כמו שציינתי. עכשיו, חשבתי שנתחיל בזה שאני אספר טיפה קצת על עצמי. קוראים לי רגב, בן וייס, מבאר שבע. אני בן 24. עובד באינטל, זה התג שלי, עובד שם כבר שנתיים, השתחררתי ב-2015 מצהל, הייתי חימושניק בשיבטה, אוי ואבוי, גר לבד, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, עם בית כמו שלי, מי תתקרב אליי במצב הזה? אז ככה, כמו שהבנתם, אני מאוד אוהב לגו, מאוד אוהב סטאר וורס, מאוד אוהב קומיקס. וחשבתי לשתף את זה קצת עם העולם שמעבר ליוטיוב. סליחה על המצלמה וכל הבלגן הזה, אני מצלם עם טאבלט פשוט, אז קצת בלגן. אני מפיח שאני אקנה ציוד טיפה יותר מקצועי ולא יעבוד כמו איזה חפר, כן? אבל בינתיים זה מה שיש, אני באמת מצטער. אז התחלתי את הערוץ הזה ממש בספונטניות, לא ממש חשבתי על דברים פרקטיים כאלה. עכשיו, המטרה שלי זה כמה שיותר לשתף את העולם שלי עם העולם החיצוני. ו... חשבתי שאני אתחיל מזה שאני אעשה קצת הצגות על הצעצועים שיש לי בחדר. אני יציג אותם קצת, ולמה אני כל כך אוהב אותם, למה הם כל כך חשובים לי. כי צעצועים זה אומנות. לא משנה איך תסתכלו על זה. כן, יש כאלה שיגידו שזה סתם איזה משהו לילדים, זה בשביל לעשות כסף. זה נכון, אני לא אגיד שלא. אבל יש בזה גם משהו מהאומנות. ואני מאוד מחובר לעולם הזה, כי למדתי אומנות בתיכון. ואני מאוד אוהב את זה. אז, וגם אם תסתכלו על צעצועים ממש לעומק, תבינו כמה מחשבה וכמה השקעה נכנס לדברים האלה. כמובן שיש דברים פחות מושקעים, אבל זה יש בכל דבר, לא משנה מה. עכשיו, הדבר השני שאני חשבתי לעשות זה לדבר טיפה על סרטים, וספציפית על חדשות של בידור. לא ברמה של גיא פינס או משהו כזה, אבל דברים שרלוונטיים לסרטים שאמורים לצאת בזמן הקרוב. דברים שאולי יעניינו אנשים שרוצים, שמאוד מתעניינים בסרטים, מאוד פופולריים, ואולי פחות יודעים מה, על הסרטים האלה. דברים שאולי מישהו שאוהב את הסרטים האלה כדאי לו לדעת. עוד משהו שאני רוצה לעשות, זה לשתף כמה דעות ותיאוריות שיש לי על סרטים או על סדרות או על קומיקסים, ו... אני חושב שזה משהו שיכול לעניין כמה אנשים. ומה עוד? סליחה שאני ככה לא מפוקס, אני פשוט אחרי משמרת בוקר, אני מתכונן למשמרת לילה. אני קצת עייף. מה זה היה? אני מרגיש מטומטם שאני עכשיו שוכח את זה פתאום. טוב, אני בטח אזכר בסרטון אחר בהמשך. אז זה התכנון שלי. אם חשבתם שמעניין אתכם, אז תישארו. אם לא, סבבה לגמרי, אני לא נעלב. לא בשבילכם, אז לא בשבילכם. אבל אולי בכל זאת תחשבו להישאר קצת. אולי
אולי זה יעניין אתכם בסופו של דבר. אני לא יכול להבטיח שאני אעשה עוד ולוגים כאלה בבסיס יומיומי, בעיקר בגלל העבודה שלי. אני, יש לי שעות לא בדיוק הכי נוחות לדברים כאלה, אבל אני אשתדל כמה שיותר להיות עקבי בקטע הזה. ואני הולך לקרוא לוולוגים שלי כרגע בשם בלוג, מספר אחד, לפי מספרים. אני מבטיח שאני אשנה את השם הזה, לא אשאר השם המאפן הזה, כי כמו שאמרתי, זה מאפן. אני מנסה למצוא לזה שם יותר טוב, אבל אני מנסה לשים דגש על המספרים. כי מספרים זה חשוב, מספרים מופיעים הרבה בקומיקסים, זה הדרך של הכותב לסמן את המספר הספציפי של כל פרק שהוא עשה, וקומיקסים שכבר קיימים הרבה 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 שנים, יש להם כבר במאות של המספרים. מאות על גבי מאות של פרקים. יש אפילו כאלה שקרובים לאלף. אז המספרים חשובים לי, אז אני תמיד אזכור לשים מספר בסוף כל סרטון שאני עושה. עכשיו זה כל מה שיש לי לשתף איתכם בשלב זה. יכול להיות ששמתם לב שעשיתי כמה סרטונים באנגלית עד עכשיו. זה כי אני מאוד מאוד מקווה לתפוס גם את הקהל הבינלאומי, לא רק את הקהל המקומי, סליחה שאני אומר. אבל כל סרטון שלי, אני מתכנן לעשות סרטון באנגלית שיהיה מלווה בסרטון דומה לאותו דבר, אבל בעברית, כדי לשתף את הקהל הישראלי. אני לא רוצה לבודד אף אחד, אני מאוד בקטע של לשתף את כולם בכמה שיותר אנשים במה שאני רוצה לשתף. ואם אני אראה שהסרטים בעברית לא ממש תופסים יותר מדי, אולי אני אפסיק עם זה כדי להשקיע יותר זמן ומאמץ בסרטים באנגלית. אם אני אראה שאנשים יותר מעדיפים את הסרטים בעברית, אז אני אמשיך עם זה. אבל בינתיים זה בתור התחלה. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הדי פרטי אישי הזה, לא ממש מושקע יותר מדי, ואני מאוד מקווה שיהיה לי סרטון אמיתי ממש כמו שצריך בשבוע הקרוב. לא מבטיח הרבה, אבל נחיה ונראה. טוב, אז לילה טוב, בוקר טוב, צהריים טובים מתי שאתם רואים את הסרטון הזה. שיהיה טוב. ביי, להתראות.